שלום חברים, בבא בוי פה. היום אני רוצה להציג לכם את הבית האולטימטיבי ברס. זאת אומרת, בית שהוא הכי חזק והכי איכותי והכי זול לשחקן סולו שרק מתחיל את המשחק. אז הנה, אז הבית נראה ככה מבחוץ, מאוד פשוט, משולש ושתי ריבועים, לא משהו מסובך. כמובן שגם הוא לא מגן בצורה מטורפת מכללים גדולים, אבל עכשיו תראו למה הוא מאוד חזק ומאוד איכותי לשחקן מתחיל. טוב, דבר ראשון, יש לכם one door airlock. זאת אומרת שדלת אחת חוסמת את הכניסה לתוך הבית. זאת אומרת שאם אתם יוצאים מהבית לעשות קצת פארם או משהו כזה ושכחתם לזוגות הדלת וירו בכם פה באזור הזה, אף אחד לא יכול להיכנס כי זה חסום, אי אפשר להרוס את השק שינה שלכם, אי אפשר להגיע לקופסה פה. עברו דלת ראשונה, נתקלים בעוד דלת. זאת אומרת שכבר הבית הזה מוגן משמונה סאצ'לים. לעשות רייד עם שמונה סאצ'לים זה מאוד יקר ומסוכן, לרוב לא הבחירו בבית כזה מה שמתחילים. הגענו לחלק שיש בו תסק שינה, יש בו תנור אחד, קופסה קטנה לחצים, קשתות, כל מה שאתם צריכים בעצם, ויש לנו עוד דלת לאזור הלוט. כמו שאתם רואים, בתוך הלוט רום יש לנו שתי תיבות גדולות, תיבה אחת קטנה, עוד תנור והטיסי שלנו. זה יצר לנו עכשיו בית שמבחינת דלתות מוגן מ-12 סאצ'לים. מה שמאוד יפה בבית הזה זה שהוא מאוד מודולרי. זאת אומרת, למרות שזה 10 סאצ'לים כדי לשבור קיר, אפשר להוסיף פשוט כמה משולשים או להרחיב את הבסיס. הדבר הכי בסיסי זה מספר משולשים סביב הלוטרום בצורה כזאתי, ואז זה מוסיף לכם עוד שכבה של אבן, זאת אומרת יוצר כבר 20 סאצ'לים, ולמעלה גם אפשר להוסיף עוד קומה, אפילו חצי קומה. אם אתם רוצים לבוא ולהשקיע ולהרחיב את הבסיס הזה גם, זה לדעתי הבסיס הכי טוב לעשות את זה איתו. הוא מאוד בסיסי ואפשר לעשות איתו הרבה מאוד דברים, אפשר לבנות מסביבו, אפשר לבנות כמה בסיסים כאלה אחד עד השני, ובגדול זה בסיס מאוד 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 איכותי, אני תמיד בוחר בו כבסיס ראשוני. 90% מהזמן לא עושים לי רייד, כמו שאמרתי זה נראה בסיס מאוד קטן עם לא הרבה מקום ללוט. זהו בגדול, זה הבסיס. תודה על הצפייה חברים, מקווה שנהנתם. אל תשכחו להשאיר לייק, אם אתם חדשים בערוץ לעשות סאבסקרייב, מבטיח שיהיו עוד הרבה סרטונים כאלה, ונתראה בפעם הבאה.